ציינו בבקשה את שמכם, שם הילדה שלכם, את הגיל ואת סוג הסרטן שאיתו אתם מתמודדים. שמנו תמיר ויעל מילפלדר, שם הבת שלנו היא שחר, והיא הבת הצעירה שלנו, בת 16. הסרטן שיש לה הוא כונדרוסרקומה. חולה 4 חודשים. אוקיי. אז היא בת 16 והיא אובחנה עם כונדרוסרקומה. כונדרו זה... סחוס. אוקיי, כונדרוסרקומה זה סרקומה של הסחוס, אם מתרגמים לעברית. כן. היא אובחנה לפני 4 חודשים. ספרו לי על איך זיהיתם את המחלה ומה היה תהליך האבחון, החל מהרגע הראשון שבו הגעתם לרופא ועד שאמרו לכם זה כונדרוסרקומה. איזה בדיקות עברתם וכו'. שחר מי ששאל את עצמה טענה שהיא מרגישה שבצידו אחד של האגן היא מכניסה את האצבע, בצד השני היא נתקלת במשהו, לא ייחסנו לזה חשיבות. היא ילדה אסרטיבית, אחרי חודש הגענו לרופא ששלח אותנו בבהילות לבית חולים לבדיקות. בבית החולים עלו על זה שיש איזשהו גידול, חשבו שהגידול הוא על השחלה, היא אובחנה על ידי מנהל מחלקת נשים בבלינסון, הוא אמר שהוא לא רואה שום דבר, הפנה אותנו חזרה לבית חולים שניידר, שם עשו לה בדיקות נוספות וטענו שמדובר בסרקומה, כנראה של העצם, וצריך לעשות ביופסיה על מנת לדעת בדיוק מה הוא סוג הגידול. אחרי שהביופסיה חזרה, הסתבר שמדובר בגידול נדיר שמאפיין אנשים מבוגרים, והוא הכונדרוסרקומה. הם העבירו אותנו לטיפול של המחלקה האורתו-אונקולוגית באיכילוב, בראשותו של דוקטור קולנדר. שם היא עברה ניתוח גדול, צוות של 5 רופאים שהם הטובים בארץ טיפלו בה. לאחר שעברנו את הניתוח, לאחר ששחר עברה את הניתוח, הסתבר שהמקום לא נוקה לגמרי, ובאזור של המפרק כנראה נשארו תאים סרטניים שהם מיקרוסקופיים. אגב, בניתוח נאלצו להוריד גם את עצם הכסל, והגידול שהיה גדול מאוד, 10/7/6, הוצא. לאחר חודשיים מזמן הניתוח, כמעט 3 חודשים, הומלץ על טיפול של הקרנות פרוטון שאין אותו בארץ, ואנחנו טסנו לארצות הברית לטיפולי הקרנות פרוטון בניו ג'רסי, בסמרסט, ומכון פרטי שנקרא פרוקיור. אוקיי. אז מאז שהיא אובחנה ועד היום, כמה זמן? 4 חודשים. ב-30 במאי. אז אני רוצה לחזור לשלב האבחון. אז שחר התלוננה על איזושהי בעיה. מה גרם לכם בסוף כן להגיע לרופא? מה שגרם לנו זה שחר. אוקיי. אנחנו שמענו ממנה את התלונות, לא התייחסנו לזה מספיק, ואחרי חודש היא גילתה נחישות, והיא לקחה אותנו לרופא. ובעצם הרופא הזה כבר הדליק לכם את האורות האדומים. כן. כן, שחר גם... רק עוד נדגיש את זה שלשחר לא היו כאבים, לא נראו הצלבות לבעיות אחרות, לא תזונה ולא איזה שהם מיחושים מסוימים, לא ירידה במשקל. היא שחקנית כדורסל שהיא התאמנה כמה פעמים בשבוע,
פעילה לגמרי, תלמידה, לא הייתה שום בעיה שנראית לעין. בסופו של דבר לא היו סימפטומים, מלבד התחושה של שחר שמשהו נכון, לא בסדר, וזה מה שהביא אתכם לרופא. נכון מאוד. כשהגעתם לרופא, הוא שלח אתכם לשניידר, כן. נכון? איזה בדיקות עשיתם בשניידר? התחיל ברנטגן, אולטרסאונד, למחרת היא עברה MRI, ה-MRI גילה MRI, כן, שזה סרטן. ה-MRI בעצם הראה גוש. נכון. כיצד התבצעה הביופסיה? הביופסיה התבצעה כבר באיכילוב, בתהליך של ניתוח, בהרדמה, עם פתיחת בטן קטנה. אגב, הגידול הוא באגן. זהו, כל הכרוך בתפרים והחלמה מניתוח. הביופסיה לא הייתה חלק מהניתוח? לא. הביופסיה הייתה חלק מתהליך האבחון? עוד לפני הניתוח. כן, בהחלט. אבל זה קרה כבר באיכילוב. זה קרה כבר באיכילוב, הפתולוגיה נעשתה באיכילוב, ושם גם נקבע גרייד, נכון? באיכילוב. ולמה הם עשו ביופסיה בנפרד מהניתוח המרכזי? ולמה בניתוח ולא עם מזרק? בהתחלה חשבו שזה סרקומה, ואז דיברו על פרוטוקול טיפול אחר, שבו יהיה טיפול כימותרפי, ניתוח וכימותרפיה כווידוא הריגה. מאחר והסתבר שהמחלה היא כונדרוסרקומה, אבל זה בעצם ידוע אחרי הביופסיה. אני חושבת שהם הלכו על הקטע של הביופסיה כי הגידול היה מאוד מאוד גדול, והיו כנראה צריכים לעשות איזושהי הערכת מצב לפני שנכנסים לניתוח גדול. עם איזה סוג סרטן בלבלו אותו בהתחלה? עם סרקומה של העצם. אוסטאוסרקומה. הם לא נקבו בשם. לא, דיברו איתנו על כנראה שזה סרקומה, אבל אף אחד לא הלך לכיוון של הכונדרוסרקומה, שהבעיה העיקרית שלו, עם כל מי שצופה בנו ומכיר את הכונדרוסרקומה, אז יודע שאין לזה טיפול כימי. כן. והוא נדיר. אוקיי, אז כונדרוסרקומה זה סרטן נדיר, שבדרך כלל תוקף אנשים מבוגרים, כן. ואין לו טיפול כימי מעצם היותו ממוקם בסחוס, למיטב ידיעתנו. אגב, הוא ממוקם, אכן כנראה שהמיקום שלו זה בסחוס, אבל בהגדרה זה סרקומה של העצם. אוקיי. כן. זה שייך כאילו לקטגוריה של סרטן העצמות. אוקיי. מה הם מקורות המידע שאתם מכירים למחלה הזאת? איפה חיפשתם מידע? מה מצאתם? המידע שעברנו עליו זה בעיקר מהאינטרנט, ודרכו ולא רק דרכו הגענו לרופאים בארץ ובחול, שביקשנו את חוות דעתם, וככה התגלגלנו לזה. האם אתם יכולים לציין את הרופאים המובילים בישראל לנושא של כונדרוסרקומה? למי הייתם ממליצים להורים אחרים להתייעץ? אנחנו הובלנו על ידי הצוות של המחלקה האורתו-אונקולוגית באיכילוב, שבראשם זה דוקטור קולנדר, ולידו זה דוקטור דדיה ודוקטור גורצ'ק, נכון? גורצ'ק וקובי פרופסור. ופרופסור ביקלס. אנחנו בעיקר עבדנו מול דוקטור קולנדר, שהוא מנהל המחלקה. התייעצנו בהמשך עם רופאים שקיבלנו מהם עוד חוות דעת, כמו פרופסור בן ארוש מרמב"ם. פרופסור גידי רחבי מתל השומר, דוקטור דניאל הקץ מעין כרם הדסה.
אלה השמות המובילים בישראל. האם אתם יודעים לציין שמות של רופאים מובילים בעולם, או מרכזים רפואיים בעולם, שידעו לכם שיש להם ניסיון יחסית עשיר עם כונדרוסרקומה בצעירים? כן, אנחנו יודעים שדוקטור לניל וקסלר, ידוע בתור אושייה בעולם של הסרקומה. התיק של שחר שעבר ונעזרנו גם ברב פירר, הגיע גם לדוקטור סים במינסוטה. ציינתם שלאחר הניתוח התברר שאין גבולות נקיים. נכון. מה היו האופציות בעצם שעמדו בפניכם באותה נקודת זמן? האופציה היחידה שעמדה על הפרק הייתה אותן הקרנות פרוטון שאין אותן בארץ, ובשלב מאוחר יותר, מאחר ובשלב מוקדם נשלחה הביופסיה גם לקבלת תשובות מפלורידה, מדוקטור רוזנברג, ונכתב שהגרייד, כך הובן בהתחלה שהוא בין 2 ל-3 ולא בין 1 ל-2 כמו שחשבו בארץ, דוקטור הרב פירר שלח את החומר גם לדוקטור סים, שבעצם אמר שריפוי מלא יעשה באמצעות ניתוח נוסף שמשמעותו כריתה של הרגל, דבר שמבחינתנו לא התקבל כאפשרי. ובדיעבד אנחנו מבינים שהגרייד היה 2 מתוך 3 ולא 2 ל-3. וזה היה עוד שלב שבו הרופאים בארץ וגם הרופא כאן, פרופסור הוג מפורקיור, טענו שהריפוי המלא יהיה באמצעות הקרנות הפרוטון. הניתוח ירד מהפרק כמובן מבחינתנו. תסביר לי את נושא הגרייד. האם זה כמו הסטייג'? לא, גרייד זה מצב של התקדמות. עד כמה שאנחנו הבנו, פה מדברים איתנו רק על גרייד. גרייד זה דרגה של ממאירות. והגריידים שמדובר פה זה 1, 2, 3, ש3 זה הגרייד הכי חזק. זה אומר שהממאירות של המחלה ב3 היא הכי גבוהה. זה אומר שיש את זה במקומות נוספים בגוף? לא, לא. זה אומר שהסרטן הזה יש לו דרגת ממאירות גבוהה, זאת אומרת היכולת שלו להתפרץ ולהתקדם היא גבוהה, אם זה עומד על 3. ואז היכולת שלו להתקדם ולייצר גרורות בכל מיני מקומות היא גבוהה. האופי של הסרקומה בכלל זה גרייד לא גבוה. גרייד 1, גרייד 2. ושל הכונדרוסרקומה גם, אני חושב שזה של כל הסרקומות. זה לא בטוח, אבל לפחות לגבי הכונדרוסרקומה, זה ידוע שההתקדמות שלו, הדרגת ממאירות שלו, היא עומדת על 1 על 2. במקרה שלנו זה כנראה עומד על 2. הפתולוגיה של איכילוב נתן לזה בין 1 ל-2. אז זה פחות או יותר המקום. אבל גרייד זה דרגת ממאירות, סטייג' אם הבנו, אז כשמדברים על סטייג' 4, זה בגלל שזה כבר מפושט בגוף. אני חושב שהסטייג' פה מוגדר מלכתחילה, בגלל זה שזה סרקומה, מוגדר כסטייג' 3. אוקיי. אז בגלל הגרייד, שזה גרייד 2, בגלל הגרייד, קיבלתם בעצם המלצה אפשרית לכריתה של הרגל. כנראה שכן. זה השערה. צריך רק לדייק שדיברו איתנו על האופציות של אחרי הניתוח, בגלל הזליגה שהם יבחנו, אז הועלתה גם האופציה של עוד התערבות כירורגית. כשברקע היה ברור, והבהירו לנו את זה חד משמעית, שפתרון כירורגי אמור להיות הכי טוב. יחד עם זה, ידעו להגיד שבשלבים של הניתוח, שהיה הניתוח הגדול,
הם הגיעו הכי רחוק שהם יכלו, והשוליים שהצליחו להוציא את הגידול, היה ברובו טוב, מלבד 2-3 מקומות, שאותם אנחנו היום מקרינים. האם בדקתם או עשיתם משהו בתחום הרפואה המשלימה? להוציא השתתפות באיזושהי הרצאה של רופא ממקסיקו שעוסק בתחום שילוב הנפש ותזונה, שלא הבאנו את זה לידי יישום, אז לא הגענו לשלב של הרפואה המשלימה, והתעסקנו ברפואה הקונבנציונלית בלבד. שאלה אחרונה, בנקודה שבה אתם נמצאים כרגע, הורים אחרים שרואים אתכם ומתמודדים עם כרונוסרקומה בילד או בנער שלהם, מה הייתם ממליצים להם בשלב הזה שאתם 4 חודשים בתוך הסיפור הזה? קודם כל, שחר, למיטב ידיעתנו, היא הילדה היחידה בארץ עם כרונוסרקומה. זה אומר שהידע הוא מועט באופן יחסי. לכן החלטנו שאנחנו מנהלים כאן את המלחמה. אנחנו נעזרים במעגלים של אנשי מקצוע, חברים, משפחה, כל מה שקשור לנסות להגיע למקסימום ידע, להגיע למקומות שיש בהם את היכולת לתת מענה למחלה המסוימת הזו. שחר אמורה אחרי הטיפול הזה לחזור הביתה בריאה. אנחנו רוצים להמשיך ובמהלך התקופה הקרובה וזו שאחריה להיות עם יד על הדופק, לחפש כל מידע, כל מקור שיוכל להכין אותנו אם חס וחלילה המחלה הזאת תשנה. האם יש איזושהי המלצה ספציפית להורים שעכשיו מתחילים את הדרך? זה סוג של תוכנית עבודה, האינטרנט יכול לעזור, אנשי מקצוע מהשורה הראשונה. המדינה שלנו היא קטנה, אבל אפשר לקבל מידע מרופאים בעלי שם בארצות הברית. לא לחסוך בשום אמצעי, פשוט לחפש, לנצל כל דרך אפשרית, להגיע למקורות המחקריים. מה שלא ידעו היום ידעו בעוד שנה, מה שלא בעוד שנה, בעוד כמה שנים. לקבל, לקחת את האחריות על המחלה הזו. אין אף רופא שידאג לזה, כמו שאנחנו ההורים נוכל לעשות עכשיו ובהמשך. אנחנו נעזרים המון ברופאים, נותנים בהם הרבה אמון. יחד עם זה, מעבר לכל, לפני הכל, אנחנו נותנים הכי אמון בנו עצמנו, ואין מי שיקדם את העניין יותר מאיתנו. אנחנו לא מתביישים ולא מהססים להיעזר בכל מי שרק אפשר, כמו במקרה הזה, באתר הזה ובאנשים שמנהלים אותו. אנחנו נפגשים איתם, אנחנו מקבלים איתם, מתייעצים איתם לגבי תוכנית עבודה, אפילו לקבל כלים טכניים של איך לדבר עם האינטרנט ואיך לנסות לקדם את העניינים שלנו בצורה הזאת. אולי רק אני אוסיף שמעצם זה שאותם אנשים שיכולים לצפות בנו על הדרך יכולים להיות הורים לילדים שחלו בכרונוסרקומה בכל מקום בעולם, השיתוף פעולה עם אותם הורים, עם המידע שיש להם, יכול לסייע לנו ולהפך. אז בעצם אנחנו מזמינים הורים בעולם שרואים את הסרטון הזה לפנות אלינו, הורים שיש להם מידע רלוונטי לכרונוסרקומה, בילדים, בנערים, באנשים צעירים. אנחנו מזמינים אותם לפנות אלינו בשביל לשתף את המידע. בהחלט. אנחנו מבחינתנו נגישים, כל מי שרוצה לדבר איתנו, לפנות אלינו במייל, מוזמן. תודה. תודה. עוד משהו? כן, משהו חשוב לי לומר בהקשר לזה ששחר היא נערה
בגיל של פריון, והניתוח שנעשה וההקרנות שנעשות עכשיו עלולות באיזשהו אופן לפגוע ולסכן את הנושא של הפוריות בעתיד. אנחנו נקטנו גם בעניין הזה בהחלטה שבה הזיזו את השחלה, ונעשתה גם שאיבת ביציות, על מנת שבעתיד, כשהיא תגיע לגיל המתאים, לא נגיד יכולנו ולא עשינו. סוג של איזושהי אחריות הורית שלקחנו על עצמנו, שלא בהכרח קיבלנו עליה ברכת דרך מכל הרופאים, אבל החלטנו שמה שנעשה עכשיו לא נוכל לעשות אחרי כן. זהו. תודה. תודה. תודה.